פי מחקר גנטי שהתפרסם לפני כמה שנים, ל-20% מתושבי ספרד יש שורשים יהודים, כלומר ייתכן שהם צאצאים של האנוסים היהודים שנאלצו להמיר את דתם בלחץ האינקוויזיציה הקתולית. בשנים האחרונות מתגברת בספרד וגם בפורטוגל המודעות לשורשים היהודים הללו. כנס שנערך אתמול בתל אביב עסק בחידוש הקשר עם צאצאי האנוסים. שלום לדוקטור דוד אלטמן, חבר הנהלת המכון לחקר יהדות ספרד, ושלום לחנה אייל, בת למשפחת אנוסים מפורטוגל, שעברה כאן בישראל תהליך של גיור ובא בעקבות האהבה. מתוך המחקר שלך, אתה מוצא שאנוסי ספרד שנשארו שם מאחור וכבר המירו את דתם והפכו ספרדים לכל דבר ועניין, מחפשים את הזיקה לארץ ישראל? לא רק אנוסי ספרד, זאת אומרת, לא רק אנוסי ספרד שגרים בספרד. התופעה של אנוסים היא תופעה כלל עולמית. בכנס שאנחנו עורכים היום, יש לנו כ-60 אנשים שהגיעו מחוץ לארץ, מניו זילנד, דרך ברזיל, ארצות הברית, איטליה, אנשים שבאים בגלל הקשר שלהם ליהדות עוד מהתקופה ההיא. חלק היו מגורשי ספרד, וחלק היו אנוסי ספרד. הרבה מהאנוסים שניסו לצאת מהציפורניים של האינקוויזיציה, יצאו לגלויות השונות ששם פיתחה ספרד ופורטוגל את עולמה הגדול, ולשם הם נדדו. אתה מגלה בעולם שורה שלמה של מנהגים, של אנשים שאפילו לא מבינים למה. למה לא מערבים בשר וחלב, למה מדליקים נרות מתחת לשולחן בימי שישי. אתה מגלה המון מנהגים שהאנשים עצמם תוהים מאיפה זה בא. ואז מתחיל החיפוש אחרי השורשים, והחיפוש הזה מביא אותם הביתה אל היהדות כדי לשמוע, לא כולם רוצים לחזור. זה הפעם הראשונה שהכמיהה לא באה בגלל צורך כלכלי, אלא בגלל צורך נפשי. אנשים רוצים למצוא את שורשיהם. אז איך את ידעת שהשורש שלך יהודי? זה היה תהליך, זה הכל מתחיל ברגע שהתחלתי להכיר יהודים. גם באתי פה לארץ, והכל בסיפור שלי התחיל פשוט עם מגן דוד. כשהייתי פה בארץ, ראיתי שאנשים הולכים ברחוב עם שרשרת עם מגן דוד, רזרתי הביתה, ילדה נוצריה, לא ידעתי שהיה שום קשר. ואני פשוט מספרת להורים, ואימא שלי אומרת, כשהייתי ילדה גם היה לי שרשרת עם קורב. והקורב הזה... כוכב, לא מגן דוד, סליחה. היא אומרת קורב, כי לא ידע מה זה. אז כשאני ראיתי, אני מבינה שזה באמת מגן דוד, ומשם אני התחלתי להבין. זה היה כמו שאמרנו, היום יש לנו אינטרנט, יש לנו את כל האופציה לחפש. אבל מהרגע שהיא אמרה לך, גם לי כשהייתי ילדה הייתה לי שרשרת עם כוכב, התחלת לחפש עוד סיפורים, עוד הקשרים. פשוט זה היה בדיוק ככה, למה יש פה את המגן, מאיפה זה בא? אז התחלתי לשאול, ואמא שלי אומרת, זה היה, נראה לי שסבתא נתנה לי, לא בטוחה, שואלים לסבתא, סבתא אומר שכן, זה היה סבתא רבא. אז התחלתי, מאיפה זה בא? למה יש לנו את הדבר הזה? אז התחלתי לחפש, אפילו אנחנו היום בפורטוגל לא לומדים, כי זה באמת טאבו כזה, זה סטיגמה שלא מדברים על האינקיזיציה, מה שקרה כל כך לא יפה במדינה, אז לא מדברים על זה בבית ספר, אבל אני פשוט חיפשתי והתחלתי להבין, רגע, מה זה היה בספרי היסטוריה? ראיתי נוצרים העתיקים, נוצרים החדשים, החדשים היו היהודים, אז רגע, מה זה אומר? ועם הזמן שהיה לי קשר כבר עם היהדות, פשוט חיפשתי ורציתי להבין. והרגשת, זה באמת תחושה נפשית, כמו שאתה קראת. ואני גם רוצה להגיד את הדבר הזה. יש את הצד הרציונלי, שזה פשוט להבין שיש דברים, שיש קשר. אני התחלתי להבין, רגע, במשפחה, כל הדברים שרשבתי פשוט שזה אמונות תפלות. אני עכשיו מבינה שיש קשר עם היהדות, וזה היה דבר חזק. אבל יש את הצד השני, הילדה הקטנה שנולדה במקום מדינה נוצרי, וכל החיים לא הרגישה במקום, וזה היה הסיפור שלי. אני לא גדלתי, במקום. הרגשתי שאני משהו בסיפור שלי, משהו בזהות לא היה בסדר. אפילו אני בת יחידה, ושואלים אותי הרבה, איך ההורים מקבלים את הדבר הזה? מה הולך שמה? אני כל הזמן אומרת, בשביל ההורים זה יותר פשוט, כי הם פשוט חראו את הילדה. אימא שלי שבוע שעברה אפילו מספרת כשהייתי ילדה ככה בצחוק, ועם פרסוף לו, והיא שואלת אותי למה, ואני אומרת, אימא, את יודעת שאני לא במקום.
וואו, והנה הגעת למקום. ואני אותך שואלת, איך 500 שנה, 530 שנה מאז גירוש ספרד, אנשים שמרו על מסורת. סיפרת ממש על מנהגים שנשמרו מבלי שכעבור מאות שנים מישהו ידע לקשור את זה להיסטוריה. איך זה נשמר? הסיפורים באמת מרתקים, מרגשים מאוד. כל מיני סיפורים שאתה שומע שעלו בכנס, אנשים מספרים סיפורים שממש מרגשים אותך, איך ישמרו דברים. האמת היא שהיה יכול להישמר יותר, וזה בעצם חובתו הגדולה של העם היום לכל הנושאים של ספרד, שבאיזשהו מקום 500 שנה אנחנו שכחנו אותה. הם לא שכחו, חלק לא שכח, אנחנו כן שכחנו. אולי, כיוון שלא הייתה מדינה. כיוון שעם שאין לו מדינה קשה לו מאוד. כמו שאני משוכנע שאם לא הייתה מדינת ישראל, לא היו זוכרים את השואה כמו שזוכרים אותה היום. ההשפעה של מדינת ישראל שהעולם יזכור שהייתה שואה, היא נעוצה בזה שאנחנו היום נמצאים בבית ויש לנו מה לעשות איתו. אבל אנחנו פה בארץ ישראל זכרנו את השואה, אבל לא זכרנו, לא עמדנו על כך. אבל אנחנו חוב של כבוד אדיר ל-500 שנה של יהודים שסבלו סבל נוראי, ואנחנו לא היינו שם בשבילהם. בדרך פרטית, פה ושם כן, אבל בדרך קולקטיבית, לבוא, לשמר, לחבק. מי זה אנחנו ב-500 שנה? באמת יש... מי זה אנחנו? בואי אני אגיד לך מי זה אנחנו. ישנה תפילה ביום כיפור, שכולנו עומדים בבית הכנסת בכל נדרי, ואז עומד ראש הקהל והגבאים והרב, מחזיקים את ספרי התורה, הוא מתחיל בקול חזק ואומר על דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. מי זה העבריינים? אז המסורת אומרת שמדובר כאילו באנוסים, כאילו שהאנוסים היו באים להתדפק על דלתות בתי הכנסת, או בספרד בקרב לאלה שהיו הולכים למרתפים, או לאלה שיצאו ובאו לבתי הכנסת במקומות אחרים. המחקר אומר שזה לא נכון, זה לא כתוב על אנוסי ספרד, זה כתב מהר"ם, זה נכתב באלף... סיפור אחר. ב-1200. בסיפור אחר. זה נכתב במאה ה-12, זה לא נכתב במאה הזאת. אבל הסיפור ממשיך יותר מזה. לאורך כל הזמן... לאורך הזמן שלא מתקצר, נגיע לפואנטה. לפואנטה הייתה שבהרבה מאוד מקומות באמת לא רצו לקבל את האנשים האלה. כיוון שדחו אותם, אמרו, אתם בגדתם בעם היהודי, ולכן אולי לא נקבל אתכם. לא זיכו אותם הייתה... בהקלה של האנוסים. אז התחושה... החוויה שלך שנעשה באמת עוול למשפחתך ולדומכם? אני רוצה להגיד שכן אני הרגשתי כשהגעתי לארץ, שבאמת לא ידעתי הרבה, אבל היה לי ציפיות. חשבתי שהגעתי לארץ ישראל, ופה אנשים יודעים ומבינים. יש עדיין אנשים שאני אומרת את המילה בני אנוסים או אינקיזיציה, ואומרים לי, מה את אומרת? לא יודעים מה. טוב, זו בורות. נכון, אבל זה קורה. יש בורים גם בינינו, בקרב היהודים יש בורים, תתפלאי, עם הספר או לא, אבל... אבל זה קורה. ויש גם את הפרינת של המדינה, זה קצת קשה, כי קשה כי ההלכה אומר משהו שזה לא כל כך מתאים בסיפורים שלנו. אני דוגמה עברתי גיור, אני... בפורטוגל היה לי חיים מסודר, אני פסיכולוגית עם תואר שני והיה לי עבודה. והגעתי לפה, הייתי שנה וחצי, לא היה לי אפשר לעבוד אפילו, כי עברתי תהליך, אז זה לא פשוט. אבל אלה, כמו שאומר דוקטור אלטמן, חוב מוסרי, בוודאי למדינת ישראל, מרגע שנוסדה, יש גם למגורשי ולאנוסי ספרד. אני מאוד מודה לשניכם.